אוקיי, שלום חברים, היום נשחק סרטון במודד, כפי שרואים, ואני הולך היום לבדוק עד כמה אני טוב בעזרת אלון גרמסלב והבוסט. אוקיי, אז דבר ראשון מהוולראן. אני בינתיים משתפר בזה עדיין, אבל אני טוב בזה. עכשיו, הבורנץ' והדבר הזה, רגע. אוקיי, 3, 2, 1. אני ממש טוב בזה. יש. אבל צריך לשים את הראש באלכסון. הנה. ודבר שלישי זה ברנץ' כזה לרוץ על עצים. אבל עם זה, איך קוראים לזה? עם אלון גרמס זה קשה רצח. אבל בינתיים בוא נעבור לקניונס. אוקיי, בוא נעבור לקניונס. כן. וגם עשיתי חידוש איך קוראים לזה? לאוטפיט שלי. עכשיו יש לי כפפות. טוב, בוא נלך לקניונס. אוקיי, עכשיו קניונס זה המקום שלמדתי בו את כל הדברים שאני יודע, אז בואו תסתכלו. דבר ראשון זה את זה. ודבר שני זה את זה. רגע, אוקיי. אוי. לא משנה, פספסתי את זה. וכן, אפשר ללמוד הכל על חבלים. זה יעזור לכם גם בחוף ים, שעכשיו גם נלך אליו. ובואו נלך לחוף ים. אוקיי, חוף ים, וכאן למדתי את כל הדברים שלי. הכל. אז יאללה, בואו נתחיל. ויש לי גם גנרטור שייני רוקס, מי שלא מכיר את זה. רוצה שיהיה לך אינסוף שייני רוקס. וכן. שזה אומר שעכשיו גם אני יכול שיהיה לי בלון פתאום. הנה. יש לי בלון. מי שרוצה לשחות מהר, אז זה המקום ללמוד את זה. אוקיי. ועכשיו מי שרוצה לדעת איך לעלות מהר בדבר הזה, כאילו בים, לא משנה איפה הוא פשוט בא לכאן. תסתכלו איפה זה? כאן. בא לכאן. עולה את הכל. ואם אתם עדיין מתחילים, אז תבואו ותעשו ככה. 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 תעשו את הכל עד שתגיעו למעלה. כאן עדיין אתם חייבים לעשות טונט ככה. תשתלו את הכל זה למעלה של זה. ועכשיו בואו נלך עוד יש רגע. בואו נלך אז לסיטי. חקרתי ומסתבר שלא קוראים לזה סיטי, קוראים לזה מיטרופוליס. ובואו נראה מה אני יודע כאן בעצם. אני יודע שיש איזה גליץ' ממש מטורף של סקל וסופר אינפקשן. פשוט לבוא לכאן, לבוא עם הדרנסטר הזה, ופשוט מכאן, פשוט מכאן, לבוא ולעשות. היה לי כאן גם סרטון כזה של להתחבות, לטוב ממרוק מאנקיז, פשוט אבל עולים כאן, והפושט הזה קשה. חכו רגע, ייקח לי זמן. אוקיי, פשוט באים לכאן, ועושים מכאן למעלה, ככה עם הדבר הזה, הדארדרס הזה. אז בואו נראה מה נדע כאן. אני אעשה גם סרטון על איך עושים את הבאג הזה, אבל בינתיים ייקח זמן. בואו נראה מה נדע כאן.
כאן נראה לי הדבר של המודד הזה, הורס קצת את הטקסטורה של זה, כי זה בצבע של שלג. כן, זה באג. זה באגים נראה לי. אוקיי, אז בוא, אני אעלה מכאן פשוט. מדעתי שעד עכשיו היה כאן מעלית כזאת? אני לא ידעתי. אבל כאן, יש כאן פרקים. טוב, זה כל מה שאני יודע בינתיים כאן. אז טוב, בואו נעבור למפה הבאה. מסתבר שרציתי ללכת לדבר הזה שהוא כמו מנקי בלוקס, אבל מסתבר שהוא נחסם כאן במודד, לא יודע. לא רוצה כי זה משתף את זה עם הגורלת הרגיל, ולא רצו שיהיה איזה טעות, אז חסמו את זה. אבל כן יש כאן דברים כאלה, שזה מגניב. טוב. רגע, בואי רוצה גם משהו. אוקיי, טוב, נראה לי שהסרטון הזה נגמר. אוקיי, רגע. כן, רגע, טוב, נראה לי שאני אגמור את הסרטון, אבל קודם כל אני חייב לעשות רגע משהו. אני רוצה לסיים את הסרטון בזמן שאני קטן. יאללה, רגע. קח לי שנייה. אוקיי. אז תגידו ביי ביי. רגע. תגידו ביי.